ופשיניסטות, אני מקווה שעבר לכם יום נעים, עבר הרבה זמן מאז שישבתי מול המצלמה, למרות שהעליתי סרטונים, זה היה בעיקר סרטונים שכבר צילמתי, או מייקאפ ריוויוז, אבל לשבת ככה מול המצלמה לא עשיתי כבר הרבה זמן. היום אני הולכת, אני מאופרת חלקית, והסיבה היא מאוד פשוטה, כי אני הולכת לנסות איתכם on camera את הסט הקונטור החדש של סקארה. בדרך כלל כשאני מקבלת משהו אני מציינת את זה, אני לא קיבלתי את זה מהחברה האמת. קניתי את זה בעצמי כי ראיתי את ההייפ הגדול שיש ברחבי הרשת והחלטתי שאני צריכה לנסות את זה. עבר קצת זמן מאז שראיתי את הרביוז הראשונים, דיברתי גם עם אל, שהיא חברה שותפה מנהלת בקבוצה יפות ללא אכזריות, שכן קיבלה את זה לסקירה, ודיברתי עם עוד כמה אנשים שקנו או קיבלו, ואני חייבת להגיד לכם שיש איזה משהו שאני הולכת לציין. יש כמה דברים שאני הולכת לציין, יש משהו שהוא לא מההתרשמות הרשמית שלי, כיוון שזה לא קרה לי, אבל אני כן אציין שמכמה אנשים שקיבלו את הפלטה, את הפלטה, whatever, את הסט, או קנו אותה, הצליות נפלו, התרסקו, והן לא מתגבשות. מכירים את השיטה הזאת של איך לאחד צליות? אז זה לא עובד במקרה הזה. וגם כשבאתי לחנות לראות את הטסטר, גם לה הייתה בעיה. היא אמרה שהיא ניסתה גם לאחד את זה, אז זה נפל, ואין לה סט אחר. אז מה שקיבלתי לה לשחק איתו היה בעיקר סט שבור, אבל זה היה מספיק בשביל להתנסות רושם ראשוני. אני אציין שאם זה לא היה ברור, הסט הזה אמור להיות הוא, והסט המקביל של השלוש אפרונות שהחלטתי לא לקנות, כי הסט של האפרונות עלה 60 שקל, גם זה עלה 60 שקל, וזה היה נראה לי קצת מוגזם, לא יוצא כל כך הרבה כסף. זה בהחלט מנסה להיות סמאשבוקס, אין לי, אני פשוט אומר את זה על סמך תמונות וסקירות של בנות אחרות שכבר בדקו את הפלטה. מה שכן, החלטתי לנסות את זה בכל זאת. אנחנו נפתח, נראה לכם מה יש בקופסה, ונתחיל עם הסקירה בעצם. אז ההבטחות, זו ערכה ליצירת הערות והצללות, מכילה שלושה גוונים אופנתיים, כולל מברשת קונטור במתנה. הוראות לשימוש, פזרי את החומר באמצעות המברשת לפי הצורך. אני מנסה, לדעתי לא טבעונית, כי יש פה משהו שאני חושבת שהוא לא טבעוני, וזה פה טוב, אני לא יכולה לקרוא את זה, אבל זה נשמע כמו, איזה מוצר לוואי של נפט. אז זה בא ככה, פותחים את זה מתוך הדבר הזה, הדבר הראשון שיוצא, זו המברשת, הזאתי, שלכאורה הייתה יכולה להיות מבטיחה, אלא שניסיתי אותה בחנות ושיחקתי איתה כבר, ואני חייבת להגיד לכם שזו מברשת שהולכת ישר לפח. היא לא שווה כלום, היא קשה, סיבים קשים, אני לא יודעת איך מבחינת חומר, אבל היא פשוט סטיף מדי, ומי שיש לה אוסף מברשות, אפילו די סטנדרטי, יש לה מברשת הרבה יותר נעימה מזה. הדבר הבא שזה מגיע, טוב, זה הניילון של המברשת, זה מגיע עם מדריך הקונטורינג, לא יודעת כמה רואים בזה on camera, כי זה לבן מדי, כן, הנה, יופי. פנים עגולות, פנים מרובעות, פנים מלבניות, פנים בצורת לב, ואז בתוך הסט. אז הסט של הצלליות מגיע באריזה כזאת פשוטה, כמו שאתם יכולות לראות את הגודל, היא בהחלט לא פלטה גדולה מדי. לכאורה הן חושבות מעולה, אני יכולה לסחוב אותה איתי בתוך הכיפור שלי, אבל כאמור יש לה פגם מאוד משמעותי שהצלליות נוטות להתרסק, להישבר, ואי אפשר לאחות אותם, אז אני לא יודעת כמה הייתי ממליצה על זה נסיעות. פתיחה די קלה, מראה לאורך כל החלק העליון, מראה די יפה. עוד פעם, ממש חבל שהצלליות מתרסקות. ואז יש לנו בעצם שלושה צבעים, ההיילייט, הגולדן ברונזה, נראה לי זה נקרא, וזה נראה לי הקונטור. הקונטור, כי הם כן עושים את ההבחנה הזאת קונטור לעומת גולדן ברונזה בתוך הקיט שלהם, רק שהם לא מציינים מה זה מה. אז מישהי שלא מבינה, באמת שאני גם קצת מבולבלת כרגע, אני הייתי נוטה לחשוב שהגולדן ברונזה זה באמת החום יותר, בעוד שהקונטור זה האפור יותר. עכשיו הכללים להערות מאוד מאוד פשוטות, הילייט, איפה שכל מקום שאתם רוצות ליצור הערה, איפה שאתם רוצות ליצור קצת יותר פנימה. כל מקום שאנחנו רוצים להשקיע קצת, אנחנו נניח את הגוון קונטור, כל מקום שאנחנו נרצה להעיר מעט, אנחנו באמת נניח את הגוון היותר הצלל של ההערות, הגוון הבהיר יותר. יש לו תת גוון קצת צהבהב, בוא נראה. האמת שהוא יהיה ממש הערה עדינה כשאני מסתכלת על זה, לא שזה רע.
אני ממש מתרשמת מזה שיש להם גוון שהוא קצת יותר אפור, שזה בדרך כלל קצת נדיר. אני מחפשת מברשת בעודי מסתכלת הצידה. בסדר. אז יש לי כמה. אנחנו נתחיל עם הקונטורינג. בדרך כלל זה הדבר הראשון ששמים. נשתמש בגוון היותר, במברשת הזאת של Real Techniques. אין לי מושג איך נקראת. אוקיי. צ'יק ברש מהסט הכסוף. אז באמת אני הולכת להניח אפלת לא נורא מדי. אני הולכת להניח במקרה שלי בחלק הזה, ואני בדרך כלל גם שמה על הרקות שלי, מטשטשת פה, מטשטשת פה ולתוך הסנטר, ולפעמים אני מוסיפה גם קצת פה. למי שתוהה איך אני שמה קונטורינג. אני לא שמה קונטורינג אגב על אף, אם אתם צופות בי מספיק זמן אז אתם יודעות את זה. אוקיי, בהתחלה חשבתי שזה לא עושה גווני. אני אוהבת את זה. אני ממש אוהבת את זה. זה כמו שקונטור, המברשת גדולה מדי, מה שבחרתי להשתמש. אני לא יודעת כמה רואים את זה on camera, אבל בלייב הזה, רואים את זה, וזה לא קשה מדי. harsh, קשה, harsh, איך הייתי מתרגמת, harsh. אין לי מושג. אני אשים את זה גם פה. אז כמובן אני מניח את זה איפה שאני מריחה את זה ברקות. אוקיי, ואז אני הולכת להשתמש בגוון הגולדן ברונזה, ממש קצת מעל. הוא בהחלט יותר חום אדום, עם תת גוון אדום. אני קצת מסתייעת בהוראות שהם נתנו לי. הרעיון של ברונזר, בניגוד על קונטורינג, זה שהוא אמור לגרום לפנים שלכם לקבל מראה כאילו קצת שזוף. ואפשר באמת, אם יש לכם אחד עדין, לפוזר אותו על כל הפנים, במיוחד אם יש לכם שואפות למראה השזוף. וופ, I put too much on. שתי רגעים האלה. לבלי. טוב, הרושם הראשוני שלי בלי ההערות עדיין הוא מאוד חיובית. אני לא אוהבת את הגוון היותר חום אדום, אני מאוד אוהבת את הגוון האפור. יש מצב שאני אמצא את עצמי משתמשת רק בגוון האפור בפלטה הזאתי. בצורה לא מחשידה בכלל. אני הולכת עכשיו לשים את הגוון שהם קוראים לו הערות. אז אני שמה אותו קודם כל באמת פה. אני לא מרגישה שזה נותן לי יותר מדי. ראה זו רק אני. לא יודעת, אתם מרגישים שרואים משהו? אני לא מרגישה שרואים כלום. ממש בעדין, זה נותן יותר איזה מין פיניש כזה. אני כן הולכת לשים את זה פה. טוב, הערה מתחת לגבות, אני לא יכולה להחדיר על זה בתור הצלחה. הגוון הבהיר קצת יותר עדין באמת ממה שהייתי רוצה. הגוון האפור הוא מושלם בעיניי. וזהו, אני לא יודעת כמה רואים את זה on camera, אבל כאמור, זה הניסיון שלי עם הפלטה. אני כמובן אשחק איתה קצת יותר, ואני חייבת להגיד לכם ככה. הגוון הבהיר הוא מאוד עדין, הוא לא פיגמנטי במיוחד, הגוונים השניים הם כן פיגמנטים. מי שאוהבת את החום אדום בהחלט תמצא את עצמה משתמשת. אני ממש אוהבת את הגוון האפור בתור הצללות בשביל גוון האור שלי. יכול להיות שלמישהי עם גוון אור אחר, דווקא אז יתאים יותר הגוון היותר אדום. אני לא רואה את עצמי משתמשת בשניהם ביחד לצורך העניין, כי זה פשוט לא מדבר עליי. אבל אני מאוד רואה את עצמי משתמשת בגוון האפור, וסביר להניח שאני אחזור ואשתמש בו עוד פעמים רבות. אני משתמש בשני הגוונים מעורבים יותר פה כשאני מטשטשת.
זה יותר זורם לי עם שאר הגוון של האור שלי, אבל אני לא בטוחה שהייתי ממליצה לקנות אותה רק בגלל שתי הפגמים, והפגם הראשון הוא כמובן המחיר, אני מרגישה ש-60 שקל בשביל פלטה שהיא לא וואו בסקארה, זה קצת יקר, ואני מרגישה גם שמבחיל אותי שהיא התרסק לי. עמידות החומר לא משהו, ומאלה אם הייתי יכולה לדחוס את האבקות מחדש, אבל מניסיון של בנות אחרות הבנתי שהיא מאוד מאוד לא משתפת פעולה עם העניין הזה. אז אין לי מושג מה שיטת הדחיסה שלהם. כאמור, זו הפלטה 60 שקל סקארה, לא מסימן בעלי חיים כמובן, היא מאוד נגישה, המברשת לא ממליצה עליה בכלל. הייתי ממליצה לכם ללכת ולראות אם הגוונים מתאימים לכם, והיא כן תתאים מבחינת הגוון של ההערות למי שהיא מחפשת משהו באמת מאוד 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 עדין. אני כן, ככל שהזמן עובר אני יותר רואה את זה, זה כן תופס אור. אני חייבת להגיד לכם שהעניין הוא שכבר קניתי בזמן האחרון כמה חומרי הערות שהם וואו, אפילו בלי להיות דיסקובול, ולכן מבחינת האלטרנטיבה המקומית זה בהחלט עושה את העבודה, אבל בהשוואה לאנסטסיה בברל הילס, קצת לא. יותר מתאים למי שמחפש את המראה הטבעי של ההערות. וזהו, אם אהבתם את הסרטון, כמו תמיד, כל הקשרים הרלוונטיים יהיו למטה בתיבת התיאור, הפינטרסט, אינסטגרם, החברתית שלי, כולה תהיה שם למטה, כמו תמיד, הקישור לסקר של הצופות שלי נמצא שם למטה. גם אם עניתם פעם ואתם יכולות לחזור ולענות עוד פעם. וזהו, אל תשכחו להשאיר לי תגובות. Thumbs up אם אהבתם, subscribe אם עדיין לא עשיתם. וזהו בנות, שיהיה לכם יום מקסים.